ערב טוב לכולם. לפני שנתחיל בנושא של השיעור של היום, אני מרגיש צורך להעיר איזושהי הערה בעקבות האירועים האחרונים. באמת, הייתה פה פעולה שכמוה לא נהייתה מאז שנרשמו פעולות. גם מתוחכמת, גם מבריקה, גם מוצלחת, גם מרשימה, ובעזרת השם גם תהיינה להם תוצאות מתאימות. אבל אצלנו רבים התחילו לדבר על נס. ושוב חוזר הסיפור על עצמו, שאנחנו בני תורה שבנויים כל הזמן על מילים שהם מושגים, מוצאים את עצמנו מפטפטים כריקים אשר בשוק, ואומרים מילים שלא בהקשר למשמעות שלהם, וכל אימת שאני מבטא את הרגישות שיש לי לדברים האלה, אז בני ביתי גוערים בי, אומרים לי, מה זה משנה? מה פתאום התחלת להקפיד על דקדוק ועל ניסוח נכון? אני טורח להסביר שזה לא זה העניין, אלא הסגנון הזה גורם לנגיסה בהבנה, שמביאה לנגיסה בהשקפה ובענייני אמונה, ומה שקרה עכשיו זו דוגמה בולטת, כדי לא להגיד מצוינת, כי היא מאוד מאוד גרועה, אבל היא בולטת. נס. לא היה פה שום נס. המילה נס לא מתאימה. הייתה פה סייעתא דשמיא הגדולה, היה פה שימוש בכלים שנבנו כתוצאה מחומרים שקיימים בטבע שברא הקדוש ברוך הוא, וחוקים שקבע הקדוש ברוך הוא בטבע, ושכל אנושי שיצר הקדוש ברוך הוא ונתן בטבע, והכל בדרך הטבע. כי מה זה נס? ישנם שלושה סוגי ניסים, אחד מעל השני, ואיש מהם לא היה כאן. סוג אחד של נס זה תזמונים, שמתרחשים כל מיני דברים טבעיים, והצירוף שלהם הוא בדיוק בזמן שפלוני בא וניצל. אתן דוגמה. כל אלה שניסו לטעון שקריאת ים סוף הייתה גאות ושפל, דבר שלא מתאים בכלל לאירוע, אבל נניח שכן, גם אז זה היה נס, שהגאות כביכול קרתה בדיוק כשהמצרים הגיעו, והשפל בדיוק כשעם ישראל היה צריך לעבור, בזמן שהמצרים היו צריכים לדעת את זה לא פחות מהיהודים. תזמון. סוג השני, זה לא קורה מעצמו, זה אמנם נס בתוך הטבע, אבל זה עדיין נס, כי התזמונים הללו לא קורים מעצמם. הם לא חוקים בטבע. סוג השני של נס, שזה הסוג הקלאסי, זה שינויי טבע. שמש בגבעון דום, אבנים במורד בית חורון, שדם נהפך למים והופך לדם בהתאם למי ששותה אותו. זה שינויי טבע. זה נס בדרגה יותר גבוהה כבר. ויש ניסים שמגדיר אותם הר"ל, כשעולם הטבע מפנה מקום למערכת החוקים שמעל הטבע. כמו למשל, עומדים צפופים ומשתחווים רווחים. העולם שמעבר למקום חדר, או קפיצת הדרך. כשהעולם שמעבר לזמן ולמקום חדר לפה. או מקום ארון אינו מן המידה. מערכת חוקים רוחנית
התחילה להיראות ולפעול בעולם הגשמי. אבל כשטכנולוגיה שהומצאה על ידי הבני אדם ובנויה על חומרים מן הטבע ועל חוקים מן הטבע והשתמשו בבני אדם והכל נעשה בצורה מוצלחת, אל זה פעולה של טבע. בסייעתא דשמיא. אולי סייעתא דשמיא יותר בולטת ויותר נראית לעין מאשר זו היומיומית. וממנה נלמד על כל מה שקורה כל יום, כמו שהרמב"ן אומר לגבי ניסים שבטבע, שהניסים שמחוץ לטבע ילמדו אותנו על הניסים שבטבע. מה שאני מדבר למשל, כבר חודשים, על ההבדל בין ההצלחות שלהם בחרב והכישלונות שלהם בקשת, זה כבר יותר מעבר לטבע. כי זה אף אחד לא מתכנן את זה. זה דבר שנעשה ללא תכנון. זה דבר שנעשה. אף אחד לא יכול לתכנן את זה. מה אכפת לי? קודם כל, רמח"ל לימד אותנו בכמה מקומות שדברים צריכים להיות מסודרים על פי מחלקותיהם. וכשדברים מסודרים על פי מחלקותיהם, אז יש סדר במחשבה, ממילא יש סדר בהשקפה, ויש סדר בדברים. וסדר זה דבר אלוקי. לא במקרה אלוקים ברא את הטבע בסדר, כדי ללמד אותנו שכך צריך להיות. והנה, מגיעה המחשה. הבוקר בעיתון המודיע, הייתה כתבה שזה לא פעם ראשונה שקורה דבר כזה. הנה זה כבר קרה בשערי ירושלים בתקיפת חזקיהו. אני חשבתי שקורה לי משהו. בגלל שמתחשק לך להגיד שזה קרה בצורה כפי שאתה רוצה שזה ייקרה, שזה קרה. לכן אתה מנמיך את מה שקרה בתקופת חזקיהו לרמה כל כך נמוכה? הרי מה שקרה בתקופת חזקיהו בשערי ירושלים זה הנס מהסוג הגבוה ביותר. כשהעולם הרוחני וחוקיו חדרו לפה, בלילה הוא יצא מלאך השם ויח במחנה אשור 185,000 איש. לא רק שהכמות הייתה שונה לגמרי, המהות הייתה שונה לגמרי. למה לך להנמיך את זה? זה מעין מה שדיברתי אחרי שמיני עצרת, על ההשוואה האומללה בין מה שקרה שם לבין מה שקרה בחורבן יהדות אירופה. שמי שחושב שיחמירו את זה, לא מבין שלמעשה יקלו את שם. בדיוק מה שקורה פה. זה לא שמרוממים את ה... אירוע, את עשייתא דשמיא של האירוע האחרון לרמת חזקיהו. מורידים את חזקיהו לרמה הזאת. הרי שם היה חזקיהו שהקדוש ברוך הוא רצה לעשות המשיח. הרי שם נאמר וחובל עול מפני שמן. הרי שם נעצו חרב בבית המדרש ולא נמצא תינוק ותינוקת מדן ועד באר שבע שלא ידעו נגעים ועלות. הסיבה לנס הייתה רוחנית. צורת הנס הייתה רוחנית. זה משהו אחר לגמרי. אז אני יודע שיש כאלה שיגידו שהוא בא לקרר את האמבטיה. ברוך אתה אדוני אלינו חלום שהכלים ודורי. אז אני רוצה שיהיה ברור שאני באופן אישי מאוד מחבב אמבטיות חמות. אין לי שום עניין לקרר אמבטיות. אבל צריך לדעת לנתח דברים. אחד מגדולי ישראל היה הרלבג, רבי לוי בן גרשום, חבר ספר מלחמות השם. הוא היה בתקופת הפילוסופים של ימי הביניים, בסוף התקופה. הוא, בפירושו לתנך, פירוש שהתקבל, הולך עד קצה הגבול שאפשר להסביר את כל הניסים שמתוארים איך הם התרחשו בדרך הטבע. והוא נכנס, אפילו מהר"ל, שידע לצאת בחריפות רבה נגד כל מיני, והוא מתווכח עם הרלב"ג,
בהקדמה השנייה כמדומני לגבורות השם, אבל הוא מכבד אותו, כמי שמתווכח בוויכוח של בית מדרש. השאלה נשארת, למה רבי לוי בן גרשום עשה את זה? מה אכפת היה לו להגיד שהיו ניסים? מה, הוא לא האמין שהקדוש הוא יכול לעשות את הדברים בצורה של נס? אז התשובה היא כזאת. וזה שיעור גדול. בדיוק להפך. איש לא מפקפק באמונתו של רבי לוי בן גרשום, של הרלב"ג. אלא מה? תאר לעצמנו שאתה הקמת מפעל עתיר ידע, מאוד מורכב ומשוכלל, ואתה מוציא מכרז שמי מבתי התוכנה המוכרים הגדולים יכתוב לך תוכנת מחשב שתוכל להפעיל את המפעל על מי מנוחות. אחרי כמה חודשים אתה מקבל שתי הצעות. הצעה אחת ב$100 מיליון, הצעה שנייה ב$50 מיליון. הצעה הראשונה, מישהו כתב תוכנה או כתבו תוכנה שמפעילה את המערכת כל הזמן, יום ולילה, בלי הפסקה, ובמידה ויש דברים פתאומיים, אני יודע מה, רעידת אדמה, אני יודע מה, איזה הפסקת חשמל, איזושהי התפוצצות של איזשהו מכשיר קשר באמצע, איזושהי שהוא מישהו מכוכב אחר בא לבקר ולא הבין ועשה קלקול, בתוכנה יש כבר תשובות להכל. תריץ את התוכנה, אתה יכול להיות רגוע. בית התוכנה השני שמוכר לך ב$50 מיליון את התוכנה, יש לו תוכנה שמריצה את המפעל בתנאים רגילים בצורה מושלמת, אבל אין בתוכנה פתרונות לבעיות המתחדשות, ובמקום זה יש מספר טלפון של תמיכה. יש להם תמיכה נהדרת, שכל פעם כשקורא הטלפון אתה מצלצל לתמיכה, ושלא כמקובל במחנתנו, אתה לא שומע שם כל מיני צלילים שאינך אוהב, וגם לא מבטיחים לך שיחזרו לך תוך 3 שעות של הקדוש ברוך הוא, וגם לא אומרים לך שאתה מספר 282 בתור, ואם אתה רוצה תקיש אחד כדי להמשיך ולהמתין, אלא הם זמינים והם עונים מיד, ותמיד תמצא פתרון. איזה משתי התוכנות אני אקנה? אז ברור, אם אין לי $100 מיליון, רק 50, אני אאלץ לקנות את השנייה. אבל אם יש לי $100 מיליון, יהיה שווה לי לשלם את התוספת כדי לקנות את הראשונה. כי ברור שהמתכנתים של הראשונה הם הרבה יותר מתוחכמים מאשר זו של השנייה. אומר הרלב"ג, ריבונו של עולם, הקדוש ברוך הוא לא יכול היה ליצור טבע שלוקח בחשבון את כל הדברים המתחדשים, שכל פעם שצריך יהיה פעולה שהטבע הרגיל לא מספיק, שבטבע כבר יהיה בנוי שיהיה שינוי. צריך משהו מעל הטבע בשביל זה? איש לא חולק על רלב"ג ברמה העקרונית. למה בכל זאת צריך ניסים? המחלוקת היא לגבי הרמה שלנו. הניסים נדרשים לא בגלל שהם באמת נדרשים, אלא בגלל שבני אדם הם חלשים והם מתרגלים. בני ישראל במצרים היו 210 שנה בשיעבוד, שטופים באמונות המעוותות של המצרים. כדי להכניס אותם לסדר הגיוני חדש, צריך היה לתת להם טיפול שלא כדרך הטבע, בשוק. ולכן עשו ניסים להראות, הנה הקדוש ברוך הוא נמצא עכשיו בזמן אמת לעיניך. וכמו שאומר הרמב"ן, מזה נלמד על הניסים שבטבע. ובגלל זה אומר הרמב"ן, שהקדוש ברוך הוא לא יחזור ויעשה עוד ניסים בפני כל רשע או שוטה. אז לכן אנחנו כל הזמן מזכירים את הניסים שקרו אז. אבל באמת אין צורך בניסים שקרו אז. כשאברהם אבינו הלך לחפש את האלוקים, הוא ראה את הבירה הדולקת, איך שלא נסביר את זה, לא היה צריך לבוא ולשלוח לו ביפרים מתפוצצים כדי שהוא יראה שיש אלוקים. הוא ראה את זה בטבע הרגיל, בסדר שבטבע. אז באמת,
סייעתא דשמיא הגדולה ודאי שראינו, ניסים, את המושג ניסים צריך לשמור לזמן ולמקום שהמושג מתאים להם. לא צריך בגלל זה שאנחנו מתפעלים ומודים לקדוש ברוך הוא להוריד אירועים אחרים מדרגתם. אני ברחתם? עד כאן. חודש אלול, עוד מעט מתחילים 10 ימי התשובה שמתחילים ביום הראשון של ראש השנה, עם תקיעת השופר, עם הלכויות וזיכרונות ושפורות, עם זה שלא מזכירים חטא בראש השנה, ומתחיל עניין התשובה. שיעור שאני הולך להגיד, חלק גדול ממנו כבר מסרתי לפני 30 שנה, אולי לפני 40 שנה. אנחנו מדברים על אותה תורה, ואין בית מדרש ולא חידוש כמובן. במעלה, ברחבי התנך מפוזרים מורים לתשובה. הראשונים שחזרו בתשובה, והם לכאורה המורים הראשונים, היו קין ואדם הראשון. כך כתוב בחז"ל, ויצא קין מלפני השם, יצא שמח. פגע בו אדם הראשון, אמר לו, מה נעשה בדינך? אדם הראשון רואה את קין יוצא מבית משפטו של הקדוש ברוך הוא אחרי עבירה נכבדה, לא להשוות לעבירה שלו, מה הוא עשה בסך הכל? אכל פרי אסור, ויש נסיבות מקלות, הרי האישה אשר נתת עמדי, מי מאיתנו לא, לא יודע ולא מכיר עד כמה שזה באמת נסיבות מקלות? קין, בלי איזו אישה שמשכנעת אותו בצד, הולך ורוצח 25% מהמין האנושי. הרג את הבל, ועל חטא כזה הוא נכנס לבית משפטו של הקדוש ברוך הוא ויוצא שמח. האדם הראשון היה בהפתעה גדולה, עוד טעמה אמר של פגישתו, הוא עם הקדוש ברוך הוא אחרי החטא עומד בפיו. הוא יצא מהפגישה הזאת בדיכאון, 130 שנה הוא היה בדיכאון, אמרו עם חז"ל. ופה קין יוצא מבית המשפט שמח. אמר לו, מה נעשה בדינך? אמר לו, קין, עשיתי תשובה ונתפשרתי. התחיל אדם הראשון תופח על ראשו ואומר, אמרו עם חז"ל, כך היא כוחה של תשובה, ואנוכי לא ידעתי, מיד התחיל אדם הראשון לשיר ולומר מזמור שיר ליום השבת. שבת זאת היא עוד תשובה, שבת בוא תשוב. טוב להודות להשם, טוב להתוודות לפני השם. מזמור זה אדם הראשון אמרו. נשאלת השאלה, כתוב בחז"ל, אומר הקדוש ברוך הוא לראובן, במה זכית שממך יצא זה שיכתוב את פרשת התשובה? הרי שבת תשובה נקראת שבת תשובה בגלל ההפטרה שקוראים מספר הושע, שובה ישראל עד השם אלוקיך. לפני מה זכית? אגב, אני תמיד אומר שסימן המילתאי, שנים, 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 אני דיברתי בפני כל מיני קהלים על הוכחת מעמד הר סיני. וסימן המילתא, הרבה מהם חזרו בתשובה. הקדוש הוא הציב אותי ליד ערס היוולדה של מה שמכונה תנועת התשובה. אני נדנדתי את ההריסה. והנה שבת בר מצווה שלי הייתה שבת פרשת יתרו, מתן תורה. שבת חתן שלי, מה שנקרא אצל האשכנזים, אצל אחינו האשכנזים, אופרוף, היה שבת פרשת ואת חנן. שוב מתן תורה. שני בנים יש לי, שאר הבנים שלי עם בנות. הבן הראשון, שבת בר מצווה שלו, הוא גם נולד בשבת תשובה. ח' בתשרי זה היה אז.
הבן השני שלי, שבת בר מצווה שלו היה בפעם השנייה בשנה שקוראים שוב הישראל עד השם אלוקיך, בשבת פרשת ויצא. אז כך שאנחנו מסתובבים סביב תשובה, והאמצעי לחזור בתשובה, לדעת שהיה מעמד הר סיני. אמר הקדוש ברוך הוא לראובן, את פתחת לפניי בתשובה, לפיכך ממאיך יצא הושע בן בארי, שיפתח לפניי בתשובה, שוב הישראל עד השם אלוקיך. ראובן היה הראשון שחזר בתשובה, חזר בתשובה, הרי כתוב שהוא היה עסוק בסקו ותעניתו על מעשה בילה, אבל הוא היה הראשון, הרי המדרש שציטטנו קודם מספר לנו, שהראשון היה קין, והאדם הראשון גם. התשובה היא כזאת. אדם וקין אינם משמשים כמורים לתשובה, כמו שראובן משמש כמורה לתשובה. למה? כי אין חידוש בזה שהם חזרו בתשובה. הרמב״ם פותח את הלכות תשובה ואומר ככה, פרק א' מהלכות תשובה הלכה א', זה מצוטט אצלי פה, כל מצוות שבתורה, בין עשה בין לא תעשה, אפשר אולי להרים את זה? כל מצוות שבתורה, בין עשה בין לא תעשה, אם עבר אדם על אחת מהן, בין בזדון בין בשגגה, כשיעשה תשובה וישוב מחטאו, חייב להתוודות לפני הקל ברוך הוא. יכול לסגור אותו. קודם הוא היה סגור והיה בסדר. הרמב״ם לא כותב שצריך לחזור בתשובה. אם אדם עבר על אחת מהמצוות בין בזדון בין בשגגה, כשיעשה תשובה, חייב להתוודות. צריך להגיד, חייב לחזור בתשובה. התשובה היא שלא צריך לכתוב. זה מובן מאליו. אם אדם חטא ויש אפשרות לחזור בתשובה, אומר רבנו יונה, זה כמו אותו אסיר שפתחו לו מחתרת, עשו לו מנהרה, והוא לא משתמש במנהרה. צריך להגיד לו להשתמש במנהרה? הרבה פעמים הגמרא אומרת, למה לקרא? סברה הוא. אם יש סברה, לא צריך פסוק, זה מובן מאליו. התורה לא כותבת דברים שמובנים מאליהם. איפה כתוב בתורה שצריך לנשום? אם אפשר, אז צריך. ואם אפשר וצריך, אז לא צריך לכתוב. לכן לא צריך לכתוב שצריך לחזור בתשובה. חייב להתוודות. אדם וקין חזרו בתשובה על מעשה שהם ידעו שהוא חטא. אדם הראשון אכל מעץ הדעת, הוא ידע שהוא עושה דבר שהקדוש ברוך הוא עשה לו, אסר עליו. הוא לא אמר, ריבונו של עולם, אני חשבתי שזה עגבניה. אמר, האישה שנתת מידי. והאישה גם לא אומרת, אני חשבתי שזה מצווה. זאת אומרת, הנחה שישייה אני ואוכל. הם ידעו שזאת עבירה, רק הם לא עמדו בניסיון. אז קין, באיזושהי צורה, ידע שאפשר לחזור בתשובה. אדם לא ידע. ברגע שהוא נודע לו, אז הוא מיד חזר בתשובה. אין צורך ללמד את זה, שכשאפשר צריך. אז לחזור בתשובה על חטאים זה לא חידוש גדול. אבל ראובן לא חזר בתשובה על חטא. ראובן בכלל לא רצה לעשות עבירה. אפילו לא היה מודע שהוא נוגע באיזושהי עבירה. ראובן התכוון לעשות מצווה. אחת מעשרת הדיברות. הוא רצה לכבד את אמו. לא דיו, לא די לאמי שאחותה הייתה צרה לה, והייתה עיקר הבית, גם שפחת אחותה תהיה צרה. אז הוא העביר את המיטה לעולה של לאה,
הוא היה בטוח שהוא עושה מעשה מצווה גדול. אבל תוך כדי המצווה והלהט לדאוג למצוות כיבודיהם, הוא לא שם לב שהוא פוגע בכבוד אב. אז אומרת הגמרא, אם באים איסורים על האדם יפשפש במעשיו, ואמרי לה ימשמש במעשיו. מה ההבדל? לפשפש זה לחפש בין המעשים את המעשים הרעים. למשמש זה למשמש את המעשים הטובים. האם המעשים הטובים לא צריך גם לחזור עליהם בתשובה? הנכד של רב שרויה דבליצקי, הרב בצלאל דבליצקי, כתב ספר מתורתו של סבו הגדול. אני חושב שהספר הזה עוד לא יצא לאור. בכל אופן, אני קיבלתי את הספר הזה בקובץ והתפסתי אותו לעצמי. הספר הזה זה לא בק הבוסם הזה, כמו כל ספריו של רב שרויה. הוא נקרא היש שוקל. שרויה היה אלוף העולם בזה. לדעת, כשיש לך שני ערכים, איזה מכריע אחד את השני? מה, על מה אתה צריך לוותר במקום מה? אז יש דברים מפורסמים, כמו עשה דוחה, לא תעשה, כמו העוסק במצווה פטור מן המצווה. אבל יש דברים שהם פחות מפורסמים. בן אדם עומד, 18, בקיר המזרח. ומאחורי עומד אדם קצת עם קשיי התבטאות, אז הוא מתפלל הרבה זמן 18. ומגיע ברכת כהנים. מה יעשה? זה לא שאלה כל כך, לא דוגמה כל כך טובה, ואני אסביר גם למה, אבל בואו נניח שהיא כן דוגמה טובה. הרי מצד אחד הוא צריך ללכת אחורה להיות לפני הכהנים, מצד שני אסור לעבור לפני המתפלל. אז ברור שהוא צריך להישאר שם. במקרה הזה זה לא כל כך שאלה, כי במקרה הזה הוא בכלל לא צריך ללכת, זה לא נקרא שהוא לא הולך, הוא לא יותר גרוע מעם שבשדות, כי הוא באמת לא יכול ללכת, אז הברכות יחולו עליו בכל מקרה. אז זה לא דוגמה כל כך טובה, אבל בואו נתעלם מזה. זו דוגמה. יש לך פה שני ערכים, אתה צריך לשקול מה שוקל יותר. הנה, היסוד המפורסם של רבי שרויה מסלנט. מגיעים שלושה ערבים לאתגר את אברהם אבינו, לראות אם הוא יקבל אורחים בזמן שהוא חולה. הוא היה עוץ לקראתם, בליצה. ואל הבקר רץ אברהם, שוב בריצה. ויקח בן בקר רך וטוב, לא אחד. שלושה הוא לקח. שלושה שברים הוא לקח. ניסיתם פעם לקחת שור? שחט אותם. הוציא להם את הלשונות. הבדואים לא מספיק להם פחות מלשונות. כל אחד לשון שלמה. אבל כשהיה מדובר על מים לנקות אבק של עבודה זרה, אז הוא אומר, יוקחנה מעט מים. היינו מצפים שאברהם אבינו שכל ימיו לחם נגד עבודה זרה, היה מביא חביות של מים, את כל אוצר המים של המקווה, עם כל הבריכה, עם מברשות מפלדה, והיה מקרצף להם את אבק עבודה זרה יחד עם העור והבשר עד העצמות. בהידור גדול, שלא יישאר פירוש לבק. מה זה מתקמצנים על מים כשזה מדובר על אבק של עבודה זרה? אומר רבי שרויה מסלנט, רש"י פותר את הבעיה. יוקח נא מעט מים על ידי שליח. ואל הבקר רץ אברהם. כשהוא רץ, אז הוא מביא שלושה בני בקר. אבל כשהשליח צריך להביא את המים, תביא את המינימום הנדרש, כי פרומקייט הוא אומר לא על חשבון אחרים. עד כאן רבי שרויה מסלנט. אני שואל, נו באמת, אז למה לא הלך בעצמו להביא מים? מה התשובה פה? התשובה נמצאת בבית מדרש של קלם, בתלמוד תורה של קלם. בתלמוד תורה של קלם ידעו כולם שלכל אחד מרבני התלמוד תורה היה תפקיד. אחד התפקיד שלו היה לטטות, אחד התפקיד שלו היה להחליף מגבות, אחד התפקיד שלו היה לסדר את הספרים, אחד התפקיד שלו היה לסדר את הכיסאות, ואוי ואבוי מישהו עשה משהו שהוא לא התפקיד שלו, שלקח לשני את התפקיד שלו. מה אתה לוקח לו את המצווה? זה לא התפקיד שלך.
כיוון שלקחת להביא מים זה היה התפקיד של השליח, אמר אברהם אבינו, בגלל שאני פרומר, אני רוצה הרבה מים בשביל לנקות, לכן אני אקח מהשליח את התפקיד שלו. אז להגיד לשליח להביא הרבה מים הוא לא יכול. להביא בעצמו הרבה מים הוא גם לא יכול. ממילא נשאר היו כך למעט מים, כי פרומקת לא על חשבון אחרים בשתי האפשרויות. זה כשממשמשים במעשים, לראות האם באמת מעשי המצוות שלנו לא גררו אחריהם כל מיני חריקות. את זה צריך ללמוד. ואיך, וכשלומדים את זה, אז מגיעים למצב של עד השם אלוקיך. כי כדי להגיע עד השם אלוקיך, צריך לעבור גם את מידת הנקיות שבמסילת ישרים, במקום שכל בחורי הישיבה נשברים, כי זה פרק מאוד ארוך, פרק י' א'. צריך לעבור גם את כל שלבי הנקיות, לא רק את הזהירות והזריזות. כי צריך שהמעשה לא יגרור אחריו כל מיני ריקושטים שליליים. שיהיה מושלם. חזרה לאדם וקין. קין יוצא שמח. אדם נהיה שמח. מתחיל לשיר, מזמור של יום השבת. כי לעומת זאת אומרים חזל, בואו ונלמד דרכי תשובה מאחאב בן עמרי. יש לנו רבי חדש לתשובה, מורה חדש לתשובה, אחאב בן עמרי. היה רשע, נהיה רשע, המשיך להיות רשע, אבל הוא גם חזר בתשובה באמצע באיזשהו שלב. כך היה המעשה. אחאב, אומרים חזל, משל בכיפה, מלך בכיפה, כלומר היה לו את כל העולם. מכרות הזהב בקליפורניה, עמק הסיליקון בסן פרנסיסקו, היה לו את, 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 את הספארי של קריגר בדרום אפריקה. הכל היה לו. הדבר אחד לא היה לו. בעמק ישראל היה קרם קטן שהייתה ירושת אבותיו, ירושה מאבותיו של נבות. נבות הישראלי. הוא בא לנבות, רצה לקנות ממנו את הקרם, הנבות לא מוכר. קרם לא למחירה, זה נחלת אבותיו, יש לו רגשות סנטימנטליים לקרן, הוא לא מוכר בשום מחיר. ואחאב שבור ורצוץ. הוא חמד את הכרם. זה כל כך טבעי. הרי כל כיבוש שאדם כבש, אחרי יומיים הוא מתרגל אליו. עכשיו הוא רואה רק מה שאין לו. רק מה שאין לו הוא רואה. ומה שאין לו זה נראה לו כאילו זה כל העולם כולו. מה שיש לו הוא כבר התרגל אליו. כשאני הייתי בחור צעיר, ואבא שלי לא היה בסביבה בשביל שאני אוכל לדבר איתו ולהתייעץ איתו, קודם כל היה חולה, אחר כך נפטר. אז היה לו ממלא מקום. זה האח שלו. דודי הזקן, שהיה מבוגר מאבא שלי ב-20 שנה, הוא היה אחד היהודים הכי נכבדים בנתניה. אם לא הנכבד שבהם. ותמיד הייתי בא מהישיבה, אומר לי אמא שלי שלום, והולך לדוד שלי. הוא גר במרחק של כמה רחובות מאיתנו. כשהתחילו לדבר נכבדות, אחותי ואני, אז מי טיפל בעניינים? לאן הגיעו ההצעות? לדוד שלי. היו מציעים משפחה, היו אומרים מה המצב הכלכלי, לא חסר להם. אז הוא היה מחייך ואומר, אני כבר למעלה מגיל 80. הסתובבתי בכל העולם. הייתי תחת יד הגרמנים. ראיתי כל מיני דברים, ומעולם לא נתקלתי באדם שלא חסר לו. מי שיש לו מענה רוצה 200, מי שיש לו 200 רוצה 400. כשעל אדם יש יותר, זה אומר רק שחסר לו יותר. כי מה שגדל אצלו זה לא שלוות הנפש, אלא המושגים גדלים. כבר יש לו מושגים גדולים, אז חסר לו יותר. זה מה שקרה לאחיו. כל העולם יש לו. אבל הכרם של נבות יצא מפרופורציה. כי זה אין לו. אבל אחיו היה בר מזל. היה לו בבית את סטייטן איילנד. מה זה סטייטן איילנד? סטייטן איילנד זה רובע בניו יורק. וזה מה שהיה לו בבית. סטייטן איילנד, שזה אחד מארבעת החלקים של ניו יורק, הניו יורקים נהגו לקרוא לסטייטן איילנד גארבג' איילנד. למה? כי בסטייטן איילנד הייתה שנים שנים המזבלה של ניו יורק, היום לקחו אותה כבר לניו ג'רסי,
אז נשאר השם garbage island. זה מה שהיה לו בבית. היה לו בבית garbage island. כלומר, בעברית זה נקרא אי-זבל. והאי-זבל הזאת הייתה אשת חיל. היה לה מורשת ממלך צידונים, איך מסתדרים. היא אמרה לו, מה הבעיה? תשאיר לי. אני מסדרת לך את הכרם. העיקר שתהיה מבסוט. הביאה שני בני בליעל מהכנופיה שלה. הם העידו נגד נבות, עדות שקר על זה שהוא ברך אלוקים, כמובן מלשון סגי נאור. והשופטים היו השופטים, משהו מהסוג שמוכר. והם דנו אותו לפי עדות השקר, והוציאו אותו להורג. ואז באה איזבל הביתה אחרי שהמבצע הוכתר בהצלחה, והסירה מכשול מדרכו של בעלה, והיא אומרת לו, קום רד לכרם נבות, כי אין נבות חי, כי היא מת, וממילא הוא היורש החוקי. כי נבות היה מת בבית דין, על פי דיני מלכות, וממילא זה עובר למלך. אחיו יורד לכרם, גן עדן. אין דבר כזה. הוא נושם את הענבים, הוא טועם ענב, הוא לא רחל בחיים שלו, אתם לסבר. ומי בסיקין? עד תיקון חצות בקרם. יום אחד, יומיים, ביום השלישי הוא כבר יוצא לארוחת צהריים הביתה, ביום הרביעי יש ישיבת ממשלה, ביום החמישי הוא צריך להחליף את שר הביטחון, יש לו כל מיני דברים, ולאט לאט הוא התרגל לקרם, והקרם הצטמק לממדים הטבעיים שלו. ויום אחד הוא עובר על יד הקרם והוא רואה את הילדים של נבות מסתכלים עליו בעיניים עקומות, לא מעיזים לפתוח את הפה, והמצפון משגע אותו. הוא מסתכל על הקרם, הוא אומר, בשביל הקרמון העלוב הזה, הלכתי והעמסתי מטען כזה על המצפון שלי, היה כדאי. אז הוא חוזר, ובדיוק אז ברגע הזה, והם תמיד ככה, בדיוק אז מגיע אליהו הנביא. הוא תמיד מגיע מתי שלא צריכים אותם. הוא אומר לו, הרצחת וגם ירשת? לכן במקום שלקקו הכלבים אדם נבות, ילוקו הכלבים אדמך גם אתה. אז כתוב שאחיו חזר בתשובה. ואיך מתוארת חזרתו בתשובה? והיה צום. חזר אומרים, לא צם צום שלם, אלא הוא באופן כך, צום אפשר לצום יום, יומיים, שלושה, זהו, שוכחים. אבל הוא שינה באופן קבוע את זמני ארוחותיו, כדי שכל הזמן זה יעמוד מול עיניו. אם אכל בשעה השלישית, אכל בשעה החמישית. וישכב בשק, והיה לחעת, כמו אדם שמטען רובץ עליו, אדם שמח, הולך מהר. אדם שהולך, אדם שהוא מדוכה, הולך לאט. בעוד שקין ואדם הראשון, התשובה משמחת אותם, את אחיו התשובה מדכאת. למה? התשובה היא כזאת. קין ואדם הראשון חזרו לא רק מה. אחיו חזר מה, אבל לא חזר לא. קין ואדם הראשון חזרו לקדוש ברוך הוא. טוב להודות להשם, כתוב. זה מה שאמר האדם הראשון. עשיתי תשובה ונתפשרתי עם הקדוש ברוך הוא. זה האינטראקציה עם הקדוש ברוך הוא. כשאדם חוזר אל השם, אז הוא יודע, הוא מעיד עליו, יודע את העלומות שהוא לא שב לזה החטא לעולם. וממילא הוא יודע שבפעם הבאה שיהיה לו פיתוי כזה, יש לו אמצעים להתמודד נגד זה. הוא לא ייפול עוד פעם לאותו מעשה שיגרום לו נקיפות מצפון לאחר מכן. לתשובה ששווים אל השם, יש שיניים. אחאב, ברגע זה, הוא מבין מה שהוא עשה. הוא לא רוצה יותר לרצוח נבותים בגלל קרמים כאלה או אחרים. אבל אחאב לא חזר אל השם. אחאב לא שלח את איזבל בדואר חוזר. יש בנקסט כאלה סקיות שמדפיסים, ששמים את מה שלא צריך בסקית ומחזירים חזרה למפעל. כן? הוא לא החזיר אותה חזרה לארץ סידונים. הוא לא הפסיק לעבוד עבודה זרה. הוא רק לא רוצה לרצוח. אבל איך הוא לא ירצח? הרי אם אין יראת אלוקים במקום הזה והרגוני. זאת תשובה בלי שיניים. הוא לא שב אל השם.
כמו שכתוב אצל ראובן. הוא ברגע זה יודע שני דברים. כמה קשה ההרגשה של אחרי החטא, ושבפעם הבאה כשהוא יעמוד מול הפיתוי הוא ייפול עוד פעם. אדם מכור לסמים. סמים קשים. כבר עבר את הרוביקון. זהו. הוא עכשיו אחרי שלקח מנת סם, ונמצא כעת בפיקחון, והוא יודע שזה הולך והורג אותו. אני מדבר על דברים כבדים, כן, הרואין, דברים כאלה. וברגע זה הוא לא רוצה לקחת עוד מנת סם, אבל הוא יודע שבעוד כמה זמן, אין לי בקיאות בעניין, כששוב הגוף שלו יטבע את הסם, הוא לא יוכל לעמוד בזה. וזה עצמו מדכא אותו, כי הוא יודע שבמו ידיו הוא יוביל את עצמו עלי קבר. זה מה שמדכא את אחיו. הוא יודע שהוא עוד פעם ירצח, כשהוא יעמוד עוד פעם בפני ניסיון כזה. כי לתשובה שלו לא הייתה שיניים, כי לא היה שוב הישראל עד השם אלוקיך. עוד אומרים חז"ל, בואו ונלמד דרכי תשובה ממנשה בן חזקיהו. עוד רבה יש לנו. על פי שניים עדים יקום דבר. לא רק אחיו, אלא גם מנשה. לא רק ממלכות ישראל, יש גם כן נציג למלכות יהודה. מנשה. מנשה מנוי בגמרא, במשנה, במסכת סנהדרין, בפרק 11, פרק חלק, בין הבודדים שאין להם חלק לעולם הבא. It's final, כמו שאומרים. המשנה הזאת נכתבה אחרי שכבר מנשה מזמן לא היה חי. לכאורה זה גורלו. ובכל זאת, כשחזקיהו לא נשא אישה, למרות שהוא היה מושלם, עתיד להיות משיח, וזה היה הדבר היחיד שמצאו אצלו, שהוא לא רצה להעמיד צאצאים, היה לו סיבה רוחנית, כי הוא ראה שיצא ממנו מנשה, הוא רצה לחסוך לקדוש ברוך את התענוג הזה. אז הוא אומר לו, ישעיהו בעד יקב שדרחמון אל המלאך. אז הוא אומר, בסדר, אני חוזר בי. תן לי את ביתך. זאת הייתה טעות נוראה של ישעיהו. כי בסוף התוצאה הייתה שהילד שנולד מהם, הוא הרג אותו. הוא נתן לו את ביתו, נולד מנשה, מנשה הרג את ישעיהו. את הסבא שלו, כי הסבא שלו יזה להגיד לו דברי מוסר. אני לא אומר לנכדים כלום. צדק ישר חזקיה, הוא ראה טוב. אבל מה? הוא בכל זאת הצליח לפעול. למה? יש מדרש שאומר שמנשה נלקח, זה לא כתוב בספר מלכים, זה כתוב בספר דברי הימים, שמנשה נלקח על ידי מלך בבל בשבי. הביאו אותו ושמו אותו בתוך קברה, כלומר כזה מין סיר, מסננת כמו כזה סיר שאנשים מבשלות בו יטריות. וזה שמו אותו על האש. כך שהאש תוכל לחדור דרך החורים של המסננת. והתחיל לבאור. אמר, אקרא לכל העבודה זרה שבעולם. אקרא לכל העבודה זרה שבעולם ולא נענה. היה לו מין רשימה כמו של אגרון, של כל העבודה הזרה שבעולם. אחד אחרי השני הוא קרא, ומלמטה בוער, שום דבר לא עזר. ואז הוא אמר, אקרא לאלוקי אבותיי, וקרא לאלוקי אבותה בכל ליבו. הקדוש מסע לו נס, והוא ניצל, לא כתוב איך, מי בא, איך קיבו את היש, היה שם איזה תהליך פיזי, תהליך טבעי שהציל אותו, לא כתוב איך, זה לא חשוב. ואותה שעה אמר מנשה, יש דין ויש דיין. בשעה שמנשה חזר בתשובה ופנה לאלוקי אבותיו, אומרים חז"ל, באו מלאכה שרת וסגרו את כל השערים בשמיים, שלא תתקבל תשובתו. והקדוש ברוך הוא חתר לו חתירה מתחת לכיסא הכבוד, ודרך שם הוא הכניס אותו. אז למה במשנה הוא כתוב שאין לו חלק לעולם הבא?
שאלה. שאלה שנייה, אז למה חזקיהו לא התחתן? אם בסוף חזר בתשובה, אני מכיר הורים של ילדים שירדו מן הדרך וחזרו בתשובה וההורים מאושרים. אם הקדוש ברוך הוא מחק את התקופה, אנחנו לא נמחק. זה שהילד סוף טוב והכל טוב. אני מכיר לא מקרה אחד כזה, אני בתחום, כן? אני הכרתי כל מיני מקרים כאלה. וזה לכאורה מאוד הגיוני ככה. זה יצא לטיול חזר. אני מכיר משפחה. ראש ישיבה חשוב מאוד בירושלים. הבן שלו עזב את הדת. מה זה עזב את הדת? הוא לקח נעל 10 מידות יותר גדולה מהרגל שלו כדי לברות ביתה. הוא הקים אגודה לעזור לאנשים לעזוב את הדת. הוא הקים את האגודה הזאת. שנים אחרי כן, בגיל 16 הוא עזב, בגיל 24 הוא חזר. הוא בא אליי, למד אצלנו בישיבה. התחתן, היום הוא חתן ילדים כבר. אמא שלו תמיד אמרה, אני לא פונה אליו, אני יודעת שהוא יחזור. הוא חזר. אז למה הוא לא התחתן חזקיהו? אם הוא ראה ברוח הקודש, אז הוא לא ראה טוב, כי בסוף מנשה חזר בתשובה. ואם הוא ראה את זה, אז מה אכפת לו? מה אכפת לו? זה לא נכון. אכפת לו, אבל למה לא להתחתן? פשט הוא כזה. שאלו לחוכמה, שאלו לנבואה, שאלו לתורה, חותם העונשו. אז החוכמה אמרה, חטאים תרדוף רעה. פסוק במשלי. הנבואה אמרה, הנפש החוטאת היא תמות. פסוק ביחזקאל. התורה אמרה, יביא קורבן ויתכפר. אמר הקדוש ברוך הוא, יעשה תשובה ואני מקבלו. מה זה? נבואה זה לא הקדוש ברוך הוא? תורה זה לא הקדוש ברוך הוא? חוכמה זה לא הקדוש ברוך הוא? התשובה היא שחוכמה, הקדוש ברוך הוא יזרים לעולם צינורות שונים של גילויי אלוקות. גילויי ידיעות אלוקיות. יש צינור אחד שזה תורה. זה גילוי ברמה מסוימת, מאוד מאוד גבוהה. מאוד גבוהה. יש גילוי ברמה יותר נמוכה שנקרא נבואה. יש גילוי ברמה שאינני יודע יותר או פחות, אבל אחרת שנקראת חוכמה. זה מה שכתוב, לא קם בישראל נביא כמו שעוד, בנביאים לא קם, אבל בחכמים קם. מי זה שלמה המלך? מבחינת הגילוי של תורה, יש אפשרות להביא קורבן ולהתכפר. הנבואה לא, בגילוי של נבואה זה לא חיים, שם יש הנפש החוטאת היא תמות. בגילוי של חוכמה, חטאים תרדוף רעה. אתה חטאת, יצרת מלאך, המלאך הזה ירדוף אותך. הרעה שעשית תרדוף אותך. היה פעם סיפור אצלי. היה לי חבר, חברותה גם כן, חסיד גורו. משפחה מאוד ידועה בחסידי גורו. אבא שלו היה נהג של הביס ישראל, אחר כך גם הוא היה נהג של הביס ישראל. והיה לו חבר ש... למד איתו יחד בספסמס. הבחור הזה ירד לארצות הברית, וירד עד שאול תחתית, ועזב את כל מה שאפשר לעזוב. הוא היה נוסע, הולך, הוא בא לארצות הברית, הלוך וחזור, פוגש אותו, הוא הצליח להוציא ממנו הבטחה, שהוא יפגוש מישהו, שהוא יבוא לפגוש מישהו. הוא בא לארץ, והוא... שלח אותו למלא את ההבטחה שלו שיפגוש אותי. ישב אצלי בסלון. דיברתי 3 שעות, והוא אמר ככה, דבר, אני שומע. דבר על הקיר. הוא בא בשביל לדפוק כרטיס, כדי להגיד לחבר שלו, מילאתי את ההבטחתי. לפני שהוא הלך, אמרתי לו, לוזר, תשמע. אתה יוצא החוצה ואתה תופך לעצמך לשכם, אתה אומר, עמדתי בזה. באתי, דיברתי וזה לא הזיז לי כלום. אז אני רוצה להגיד לך שיש לך טעות.
אתה תחזור חזרה לארצות הברית ליפנית שלך ותמשיך לאכול סרטנים. אבל אם אתה חושב שאתה תהנה מזה עוד מאיזה סרטן, תדע לך שהרוח שלי תרדוף אחריך. שכל פעם שאתה תנסה לנגוס בסרטן, יעמוד לך בראש שפגשת איזה אדם צעיר בירושלים, שאמר לך שאתה תשרף בגיהנום, עכשיו תלך. שמעתי שהוא התחתן עם בת בית יעקב בניו יורק, שגם כן עזבה את הדרך, אבל הוא התחתן עם בחורה יהודיה בסופו של דבר. לא יודע כמה שהיה לי חלק בזה. זה מה שאומרת החוכמה, חטאים תרדוף רע, תרדוף אחריך. ישראל סגל אמר, אחיו של רב דון, אמר, תדעו לכם, כל מי שעוזב את הדת, אין לו שלוות נפש, זה רודף אחריו עד יומו האחרון. זה מה שכתוב. בגילוי שנקרא חוכמה, זה הגילוי שיש, זה גילוי אמיתי, זה קיים. אומר הקדוש ברוך הוא, זה כבר גילוי אחר, מעבר לגילויים האלה, יעשה תשובה ואני מקבלו. זה לא בתחום שטח השיפוט של הגילויים הרגילים של תורה, חוכמה ונבואה, יעשה תשובה ואני מקבלו. חזקיהו ראה ברוח הקודש, שזה דרגה מסוימת של נבואה. הוא לא יכול היה לראות שמנשה יחזור בתשובה, כי בדרך הטבע מנשה לא יכול היה לחזור בתשובה. חטאים תרדוף רעה, הנפש החוטאת היא תמות. חתר לו הקדוש ברוך הוא חתירה, ומנשה נכנס דרך אותה חתירה, ולכן המשנה לא מדברת על זה, כי בגילוי של משנה, שזה חלק מהגילוי של תורה, זה לא קיים. זה לא שהם לא ידעו, הם ידעו כמו שאני יודע, אבל זה לא שייך לגילוי הזה. המשנה מדברת משנה. משנה לא מדברת, אני מקבלו. איך זה קרה באמת? הרי חזקיהו לא ראה את זה בכלל. התשובה היא שחזקיהו בכל אופן הצליח בסופו של דבר. כי מה אמר ישעיהו לחזקיהו? אתה מבקש את הבת שלי? זה לא יעזור לך. כי ראיתי בנבואה ש... It's final. זה סופי. אין. מת אתה בעולם הזה, לא תחיה לעולם הבא. נסגרה ההזדמנות. אמר לו חזקיהו, בן אמוץ קל לנבואתך וצא. כך מקובלני מבית אבא. אפילו חרב חדה מונחת על צווארו של אדם, אל יתייאש מן הרחמים. הוא סובב את הראש, מה שמבטא שהוא כבר לא שומע מהנביא, והתפלל. מה אומר לו הקדוש ברוך הוא? שמעתי תפילתך, ראיתי דמעותיך. אז חזל אומרים שהרי דמעות לא ננעלו. הדמעות של חזקיהו סללו את המסלול המיוחד, שבסופו של דבר נוצל בשביל מנשה בנו. כלומר, הוא לא רצה להתחתן כדי שלא יוולד מנשה. מה שהתגלגל שבסופו של דבר הוא פתח שער חדש, שערי דמעות. והשערי דמעות הללו הם אלו שגרמו בסופו של דבר שהמאמץ שלו הניב פירות ומנשה חזר בתשובה. זה עומק הפשט בשובה ישראל עד השם אלוקיך. יעשה תשובה ואני מקבלו. הרמב״ם אומר בפרק ז' מלכות תשובה, ואל ידמה אדם בעל תשובה, פרק ז' הלכה ד', שהוא מרוחק ממעלת הצדיקים מפני האבונות והחטאות שעשה. אין הדבר כן, אלא אהור ונחמד הוא לפני הבורא כאילו לא חטא מעולם. אין שירים, כאילו לא חטא מעולם. ולא עוד, אלא ששכרו הרבה, שהרי טעם טעם החטא, הוא פירש ממנו, וחבש יצרו. אמרו חכמים, מקום שבעלי תשובה עומדים, אין צדיקים גמורים יכולים לעמוד. כלומר, אומר רמם, תעזבו את כל הבדיחות שאומרים, הפשט הוא כפשוטו. כלומר, מעלתן גדולה ממעלת אלו שלא חטאו מעולם.
מפני שהם כובשים מצרים יותר מהם. רמב"ם מפורש פרק ז' הלכה ד'. שואל על זה הרב הוטנר, במאמר כ"ט. שבוע שעבר היינו מאמר ח'. מה הפשט? הרי למדנו שלא אומרים לפום צער האגרה, אם את הצער האדם גרם לעצמו בצורה פרובוקטיבית. בן אדם באמצע הקיץ, יסגור את כל החלונות, יפתח את המזגן על חימום, 45 מעלות, וישב עם פרווה, וילמד. הוא יחכה שישימו אותו בגן עדן, פתאום שמים אותו בכפר שאול. כפר שאול זה בירושלים, מקום מתאים לו. למה לא לפום צער האגרה? מישהו ביקש ממך לגרום לך צער? אדרבה, את כל כוחות הנפש שאתה משקיע, תשקיע מהמזגן והלאה, לא מהמזגן ומטה. צער? שאדם גרם לעצמו, מגיע לו על זה שכר? מישהו הכריח אותך לחטוא כדי שאחר כך כשאתה תתגבר על החטא, יהיה לך יותר קשה? יש סיפור החזון איש. גברת פסיה שרשבסקי. פסיה שרשבסקי הייתה בת בית יעקב, שהתגלגלה והגיעה לאושוויץ. ובאושוויץ שמו אותה בבלוק 25, שזו הייתה תחנה האחרונה לפני תאי הגזים. כשנודע לטילה יוגל, טילה יוגל הייתה גרה פה, עד שנפטרה. טילה יוגל וצילה נויגרשל, צילה אורליאן, נויגרשל מהבית הייתה. היא הייתה אשתו של רבי יהודה לייב אורליאן, ואחרי המלחמה, בזיווג שני, הייתה אשתו של רבי אלחונן סורוצקין, הבן של רבי זלמן סורוצקין. הם הוציאו אותה משם, הצילו אותה. פסיה שרשבסקי הגיעה לארץ והייתה מסתובבת פה מהראשונות שהלכו וסיפרו מה שהיה שם. הגיעה לחזון איש. והיא סיפרה לו בהתפעלות גדולה איך שעסקן אחד חילוני עזר לה וזה. החזון איש חייך וחייך. אחרי שהלכה, אמר החזון איש לזה שהיה איתו, אצלו, שהוא היא, אחרי שהיא עברה כל מה שעברה, הוא רצה לעודד אותה. אבל ההתפעלות שלה לא צודקת. הוא אומר, היה אדם אחד בעיירה שמצא איזה יהודי אחד התחליק לתוך בור בשלג, שבר את הרגל. היהודי הזה לקח אותו וטיפל בו והביא לו רופאים והשקיע בו כסף. אמר לו החפץ חיים ליהודי הזה שאני מקנה בגן עדן שלך. אמר לו החפץ חיים שהרב לא יקנה, אני חפרתי את הבור. אני זה שגרמתי לו שישבור את הרגל, אז עכשיו אני רק מתקן את מה שאני עשיתי. מישהו ביקש ממך לחטוא שעכשיו אתה בא ואומר שבגלל שאתה היית צריך להתגבר מה שהצדיק מעיקרו לא צריך, מגיע לך יותר? אומר הרב הוטנר, זה הסוד של תשובה. תשובה גורמת שיש כאן התחדשות. כשרבי אלעזר בן דורדאיה, ודיברנו על זה הרבה פעמים, חזר בתשובה, חזרתו בתשובה מתוארת על ידי שהניח ראשו בן ברכיו. והצורה הזאת של הניח ראשו בן ברכיו, זאת נקודת ההתחלה של כל אדם, כי צורת הוולד ברחם אמו, אומר רבי שמלאי בגמרא בן נידה למד ג', היא שראשו מונח לו בן ברכיו, וזה מבטא את העובדה שהפנקס עדיין סגור והכל נקי ופתוח. הכוח של התשובה זה ליצור מציאות של התחדשות. וכאן אומר רבי יצחק קוטנר משהו מדהים. הוא אומר, ההתחדשות, אז התחדשות עד הסוף. אז ההתחדשות גם כן מוחקת את העובדה שזה אותו אדם שחטא. אתה לא יכול לבוא ולהגיד, מוחקים, אבל אתה הרי חטא. אתה לא, גם את זה מוחקים. ואם גם את זה מוחקים, אבל אתה לא יכול למחוק את המאמץ שהוא עשה. מוחקים רק את הדברים הרעים. ההתחדשות היא רק ההתחדשות כלפי הדברים הרעים. ואילו את המאמץ שהוא עשה את זה לא מוחקים. ממילא אומר הרמב״ם שהוא במקום שבעלי תשובה עומדים אין צדיקים גמורים יכולים לעמוד גם לעניין זה.